אדוארד קוזיצוב הזמין אותי לבית שלו, והוא שאל אותי, האם אני מוכן למעשה לא שגרתית? שאלתי חזרה מה הכוונה? אז הוא אומר לברוח. אז אני ככה ישבתי והפכתי לאבן, איך לברוח, לאן, איך? הוא אומר, ש... זה לא הרמטית, הגבול לא סגור הרמטית, אפשר לברוח, עם רצון. אמרתי, שמע, חביבי, תן לי לחשוב, אני לא יודע להגיד לך עכשיו. ו... אבל uh, קיבלתי בומבה, לא ידעתי מה לעשות עם זה. וכמה לילות לא ישנתי, הכל היה מתגלגל, שהנה... הנה, יש אפשרות, ואתה חלמת על זה, שנים אתה רצית לעשות את זה, ויש אפשרות, הנה, נותנים לך אפשרות לא לנצל.